30,000 שקל, ירדנו למעלה, 15,000 שקל, 14,000 שקל. המצב בבנק היה קשה, חסימה של כרטיסים והגבלה של מסגרת אשראי. בעקבות פגישה עם מנהלת הבנק, שאמרה שאנחנו לא יכולים להמשיך במצב הזה. לתת לנו עוד הלוואה שתסבך אותנו עוד יותר, הכניס לנו לבור יותר עמוק שממנו כבר לא נוכל לשבת. נתנו ריביות מנופחות שרק היו מסבכות אותנו עוד יותר. יצאנו שם עם פנים ממש נפולות. ולא ראינו איך אנחנו פותרים את זה באמת. חוץ מלמכור את הבית, להחזיר את החובות. ואז בזכות המודעה שלכם אפילו שהיא אתה, היא קבעה פגישה. אנחנו הגענו לאיחוד הלוואות, היינו משלמים כ-31,000 שקלים, ירדנו היום לבערך 14,000 שקלים, מצב השתפר. קודם כל החזרנו הלוואות, יש לנו רק משכנתה ועוד משכנתה. אין עוד הלוואות, חודש אחרי כבר, אז חזר לריאות, שזה יתרון מאוד משמעותי. שי כל הזמן חיזק, כל הזמן נתן את התוספת, לא להתייאש, הכל יהיה בסדר, אנחנו על זה. היינו באמת שאכפת, יש לנו אחרי זה למי לחזור, למי לדבר. בית, יש בית. כן, באמת תחשבו בשבילנו וטלפונים בשעות מאוחרות בלילה, וכל שעה שרצינו, תמיד היה לנו מענה, שלח שוב. אתה נשאר לך מקום לנשום, אופטימיות חוזרת, והאמונה בעצמך שאתה יכול.